שלום, שמי ניר ארז, אני נגן הטרומבון הראשי בתזמורת הפילהרמונית, בן 32. רציתי לספר לכם חוויה שהייתה לי לפני כמה זמן, שמצאתי את עצמי יוצא מחזרה או מאימון, והרגשתי טוב בסך הכל באימון, אבל משהו בפנים שלי היה קפוץ, כאילו הרגשתי שהשרירים תפוסים. ואפילו ברמה שהיה לי קצת קשה אפילו לחייך. ופתאום שאלתי את עצמי, למה זה ככה בעצם? למה אני אחרי כל כך הרבה שנים במקצוע וכל כך הרבה שנים של אימון ושל היכרות עם הכלי, עדיין צריך להגיע למצב שאני מגזים, שאני עובר את הגבול מבחינת הגוף ואפילו קצת כזה פוצע את עצמי. ורציתי מאוד לבדוק אם יש דרך אחרת. אז נכנסתי יום למחרת לחדר אימון והחלטתי שאני מתחיל לא מה שבדרך כלל, שבו אני מאוד מכוון לאיכות סאונד ול... להיות מאוד מדויק ומאוד בסטנדרט של הנגינה שבה אני מצופה או רוצה להיות בה, אלא כיוונתי למצב שבו אני רק נהנה מהנגינה. זאת אומרת, שואל את הגוף שלי, איך אתה היית רוצה שאני נגן? ומנסה לקבל את התשובה. ובשביל זה, בעצם נתתי לעצמי חופש מלהקשיב לעצמי ושמתי איזו מוזיקה מאוד חזקה ברקע, ופשוט התחלתי לנגן את אותם תרגילים. זה לקח קצת זמן, אבל פתאום התחלתי להרגיש שהנגינה נהיית יותר חלקה וקצת יותר משוחררת. ושאני עושה דברים בצורה קצת אחרת, שהגוף שלי קצת יותר רפוי על הכיסא ולא כל כך מוחזק כמו בספרי הלימוד שמלמדים אותנו. וככה מאוד נהניתי, עברו איזה 20 דקות, חצי שעה, ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, מעניין איך אני נשמע גם, כי המוזיקה הייתה כל כך חזקה שממש השתדלתי לא להקשיב לעצמי. נתתי לעצמי עכשיו את האופציה, הקלטתי את הנגינה שלי בלי להקשיב לה, שמתי ממש אוזניות על הראש, וכשהקשבתי להקלטה אחר כך, שמעתי ניר שלא שמעתי לפני כן. שמעתי סאונד שאני מאוד מאוד אהבתי, ושהוא היה מאוד משוחרר ומאוד אישי, ועם זאת גם הרגשתי נינוח בגוף. אז זאת הייתה איזושהי חוויה שאני מאז מנסה לחזור אליה. והדרך שבה אני מנסה לחזור אליה היא לסמוך על הגוף, לקבל את האינפורמציה לגבי איך נכון לי לנגן. ואז הנכון והנעים מתחברים ביחד למשהו שהוא גם מאוד מוצלח מבחינת נגינה בעיניי, ונותן איזושהי תוצאה שהיא עקבית, שאני יכול לחזור אליה כל פעם, כי היא לא דורשת ממני שום מאמץ מיוחד. אז לדוגמה, אני לוקח תרגיל שהוא מאוד מאוד פשוט, אבל אני נותן לעצמי קודם כל לנגן, כמו שואל את הגוף, איך היית רוצה לנגן? בוא תשמיע לי. וככה מתקדם. והאוזניים שלי כביכול מופנות אל הגוף, זאת אומרת, הקשב שלי הוא להאם אני יוצר איזשהו מתח, האם יש איזשהו מאמץ, אני גם יכול להפנות את תשומת הלב שלי למחשבות, אולי לשים לב אם יש איזושהי מחשבה ביקורתית שנכנסת, או זה לא אמור להיות ככה, או זה לא מספיק טוב, ומנסה באמת להשאיר את כל זה מחוץ לדלת של חדר האימון, לתת לעצמי את החופש המוחלט, באמת להכיר את הנגינה שלי, להזמין את הגוף שלי להראות לי מה הוא יודע לעשות. אז ככה להרחיב לאט לאט את היריעה של מה אני יכול לעשות עם הטרומבון, מבלי לוותר ומבלי להקריב את הנוחות שלי. אז אני מאחל לכם שבכל אשר תעשו, בין אם זה בנגינה או בפעולות אחרות בחיים, תיתנו לעצמכם את החופש לחפש ולמצוא את הנוחות הזאת. תהנו.